ברוכים הבאים וערב טוב, כמה מילים לפתיחה. שמי אורנה. אנחנו מורגלים להפרדה בין קבוצות באוכלוסייה, ובכלל זה בין ערבים ויהודים בכל היבט של החיים. האוכלוסייה הערבית בישראל זוכה, חיפשתי כל הבוקר מילה שתחליף את הזוכה הזו, להתעלמות בכל ימות השנה. בעיתות חירום וכשיש תחושה של סכנת חיים, עולה גם הסכנה שבהקצנה, הסתה, חשדנות ועוינות. מצד שני, בעיקר כאשר מדובר במצב שבו הסכנה נשקפת לכולם זהה במהותה, נפתחות אפשרויות ועולה סיכוי גם לקרבה, לקירות ולשיתוף פעולה. חבר הכנסת יוסף ג'בארין הזכיר השבוע, כי אחוז הרופאות והרופאים הערבים בישראל עומד על כ-20%. אחוז עובדי הסיעוד, אחיות ואחים, עומד על כ-25%. ו-50% מהרוקחים והרוקחות אינם ערבים. זה טוב לזכור את הנתונים האלה בפתיחת המפגש הערב. בשמחה ובהתרגשות, אני מודה לדוקטור עבדאללה אבו מערוף. תודה רבה לכם. זמן ותשומת לב לטובת המפגש הזה. ולפעילים בקבוצה הצפונית של עמותת לוחמים לשלום, שבהמשך לפעילות החשובה והמשמעותית שנעשית על ידם בכל הימים, יזמו גם את האירוע הזה, ואפשרו לנו את ההזדמנות להקשיב, לשאול ולשוחח עם דוקטור אבו מערוף. לפני שנתחיל, מעט פרטים טכניים, מפגשים מקוונים בזום ובמדיה אחרת הפכו לחלק משגרת החיים שלנו בעת הזו. אני מבקשת להזכיר כדי שנתנהל בצורה הטובה ביותר, כולם יושקטו כאשר דוקטור אבו מערוף ידבר. אנחנו נזמין אותך לפתוח בדברים ואחר כך נעבור לשאלות ותשובות. את השאלות תשלחו בבקשה בכתב, בעברית או בערבית, או ברוסית או בגרמנית או באנגלית או בכל שפה שהוזכרה פה, עשירים אנחנו באמצעות הצ'אט. השאלות יוקראו בקול כמובן כדי שכולנו נשמע. סאג'ידה? שלום לכם, אני סאג'ידה מוסלימני. האורח שלנו הוא דוקטור עבדאללה אבו מערוף, רופא מתמחה באורולוגיה, עובד בבית חולים כרמל ובנוסף עובד בכללית שירותי בריאות. דוקטור עבדאללה חבר פעיל ברופאים למען זכויות אדם, והוא חבר במשרד הפוליטי בחזית הדמוקרטית לשלום ולשוויון, במפלגה הקומוניסטית בישראל. מאקי. חבר כנסת לשעבר והוא נציג חדש. אהלן וסהלן דוקטור, שרפתנו. תודה רבה, ברוכים הנמצאים. תודה רבה לכם על היוזמה עוד פעם. שוקרן אלק. אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים. חסר ודאות, דאגות, תסכולים, ודווקא בימים אלו להיות רופא שנלחם בחזית הראשונה בדבר הלא פשוט, קורונה, או כל מערכת הבריאות השלימה. דוקטור עבדאללה, איך נראה היום שלך בימים של הקורונה כרופא במדינת ישראל? כן, ערב טוב לכולם. באמת זה מפגש מרגש, אנחנו נתחיל באמת באופן ישיר לדבר על הדברים העניינים. אנחנו בצל מצב שהוא לא רגיל, מצב חדש לכולם, גם מבחינה רפואית, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה כמובן, כמובן הרופאים במצב הקיים בצל הווירוס שאנחנו עכשיו דנים עליו, מצב חדש, והחסיד הראשונה ממש הבנים הראשונים הם הרופאים והצוות הרופאי בכלל, לא רק הרופאים, גם הצוות הסעודי, זה הם האנשים שהם יש להם את הנגע הראשון, את המגע הראשון, הם אנשים שחס וחלילה יש להם הדבקות והם חשופים לווירוס הזה הראשונים באופן ישיר. מבחינה נפשית, אני אדבר איתה בקופן גלוי, שזה יחסית קשה, אבל כל עוד שאנחנו זוכרים, כל רופא, אני אישית, אני בטוח שכל הרופאים, שהם, יש להם את המשימה
הנשגבת ביותר הוא לטפל באנשים והסרת חיי אדם, אז הם כמובן שוכחים אפילו לרגעים, לא רק לרגעים, שישנה סכנה של הדבקות כלפיהם מהווירוס הזה. זה הופך באופן אוטומטי להיות דבר משני ודבר לא עיקרי, ואנחנו שוכחים את הדבר הזה שהוא מהווה סכנה, ואנחנו נרתמים, אני מדבר בשיא הרצינות, לא בגלל, לא בצורת צורת גאווה, אלא בצורת עשייה, שזה חובה שאכן נהיה רתומים לעשייה הזאת באופן ישיר, בלי שום היסוס, בלי שום אפילו גמגום. ונכון שזה קשה, אבל אנחנו עושים, אנחנו נמצאים במקום, כל הרפאים עובדים, זה נוסעים לעבודה בזמן, מתחילים אפילו לפני הזמן, אני גם רואה את הקולגה שלי שבאים למרפאה וגם בבית חולים. נכון שיש צמצום, אבל העבודה ישנה במיוחד במרפאות יחסית הראשונה של האנשים שבאים, ויכול להיות שבא בגלל סיבה אחרת, בגלל סיבה רפואית של למשל אורולוגיה או עיניים, והוא חשוף החולה הזה שבא מגיע, והרופא חייב כמובן בכל הרצון לעשות את הפגישה המתאימה, לתת את השירות או את המענה הרפואי הנכון, בלי היסוס, בלי לחסוך אפילו כמה שניות, ואפילו בלי לחסוך דקה. ומה שגם טוב ללב, שאנשים מבינים שאנחנו עושים את המלאכה שלנו בצורה הנכונה וברצון הטוב, עם הלב הבטוח. קשה, אבל בינתיים אנחנו מצליחים, אמנם שיש רופאים שגם נדבקו בווירוס, אנחנו יודעים, עכשיו לא נדבר על זה, אבל בכל זאת זה לא מרתיע אף רופא ואף פרסונל של הצוות הרפואי, אכן לקיים את המצווה שלו, לא בגלל שגם יש לנו את ההשפעה של היפוקרט, אלא זה קיבלנו את העבודה הזאת, את המצוע הזה, המצוע האנושי, אז אנחנו נבצע אותו בצורה הנכונה, למען הצלת הבריאות ולמען בריאות כל חולה וכל אדם שיגיע למרפאה. אנחנו ככה נמשיך. קשה, אבל אני חושב שלאט לאט אנחנו מתחילים כאילו אולי לראות, אני לא אגיד לראות את הדברים שהם הולכים, אני לא דבר על בניית העקומה והמוזק הזה שמשרד הבריאות דיבר עליו, עקומה, להשליח את העקומה, מושגים שהם דמגוגים, סליחה על הביטוי, לציבור הרחב של האנשים, לדבר, אנחנו מנסים להפחית את לצמצם את הנדבקים, הדברים ככה, דיברו על דברים מאוד ככה לא מובנים לאנשים, אנחנו נדבר על זה עכשיו, זה יכול להיות שיש הרבה ביקורת על משרד הבריאות, למרות כל העשייה הטובה שהוא עושה, אבל בכל זאת יש מבחינה אדמיניסטרטיבית, יש הרבה ביקורת על משרד הבריאות, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אנחנו רואים כרופאים, אני דרך אגב, אני עובד גם כרופא מקצועי אורולוג, וגם כרופא משפחה וילדים, ואני רואה כמות רחבה של חולים, גם במרפאה המקצועית, גם במרפאה הראשונית, ברפואת משפחה, אנשים באים, ואנשים, אם הייתה בהלה בהתחלה, עכשיו אנשים מבינים יותר, הם מבצעים את ההוראות יותר, הם מודעים יותר לאחריות שלהם, ואני אופטימי, זה אני אישית, ואני אופטימי לא בגלל שאני רואה את המצב, אני אופטימי גם מבחינה רפואית, גם מבחינת המהלך של הווירוס והמחלה הזאת, שבקרוב אנחנו נהיה במצב הרבה יותר. כמובן, אם אנשים הם ימשיכו להיות זהירים, ימשיכו לבצע את ההוראות וההנחיות של משרד הבריאות, ואני רואה שבעזרת כולם, מערכת הבריאות כולה נרתמת לעניין. כל מערכת הבריאות, כל הרופאים, אפילו לא שום קשר להוראות משרד הבריאות, ואני חושב ואני רואה שהמצב ישתבר תוך שבועיים שלושה. זה בכללי, מבחינת ההיבט האדמיניסטרטיבי, המהלך של
מחלה. אני בטוח שאף אחד לא יהסס להמשיך בעבודה שלו. אנחנו יודעים ומודעים כרופאים שאנחנו בחזית הראשונה, אנחנו המגע הראשון, אנחנו ממשיכים, וברצון רב אנחנו נמשיך לבצע את העבודה שלנו. דוקטור עבדאללה, איך להיות דוקטור ערבי, רופא ערבי במדינת ישראל, דווקא בתקופה הזאת? איך אתה... אני מבין, אני... אתה מרגיש בחוץ, בחוץ לבית, בחוץ לשגרה שלך, בבתי חולים, ואתה נתקע בפוליטיקה במדינה, ובאותו זמן אתה נתקל במאבק פנימי במשרד הבריאות, איך... כל המערכת, איך בועלת, ואיך ההרגשה שלך? אני במערכת, מאז 95, כאן, גם כאורולוג וגם כרופא משפחה, נדבר באופן אובייקטיבי מאוד, ללא שום קשר לעניין הפוליטי, בעניין מה שיש וכל הפרדוקסים שישנם. כרופא, אני מודה ומתוודה, במהלך כל העבודה שלי, אני, את העניין הפוליטי והעניין הערבי, במהלך העבודה שלי, אני אפשר להגיד כמעט ולא היה, לא הרגשתי את זה, במיוחד עכשיו. אם אנחנו עובדים בצוות רפואי מעולה מאוד, ואולי יש לנו בצוות הרפואי שלנו משהו מיוחד, והתייחסות מיוחדת, אבל אני אומר באופן מוחלט, אני פוליטיקאי ואני נאבק למען הזכויות ולמען השלום ונגד הגזענות שישנה, אבל נדבר באופן גלוי ביותר, אני לא הרגשתי את זה במהלך עבודתי בשירות הבריאות הכללית, לא בבית חולים ולא במרפאות. ועכשיו אנחנו יודעים שאנחנו בחזית הראשונה ברופא ערבי. אני חושב שגם אני וגם כל הרופאים הערבים שעובדים בבתי חולים ובמרפאות, ההרגשה הזאת שהיא יכולה להיות פוגעת במידה מסוימת, היא בינתיים בצד. למה? כי אנחנו נרתמים עכשיו למשימה הנשגבת יותר מאשר הדברים האחרים, ואנחנו יכולים גם, איך שאומרים, לבלוע דברים, וזה מה שקורה, אבל בגדול אנחנו מרגישים שלא משהו עכשיו שהוא שונה במהלך העבודה שלנו במשך השנים במצב הרגיל בלי מצב הקורונה. דווקא עכשיו נשלחה תשובה איך הציבור היהודי מתייחס לרופאים הערבים בתקופה הזאת? למרות ש... כן. היה חלק מהתשובה שלך, אבל אם אתה רוצה להרחיב... כן, אני חושב, דרך אגב, אני גם בימי שלישי בבית חולים כרמל, גם אני עובד בחדר מיון. אתם נפגשתם עם רופא שאני עובד בהרבה מקומות. וגם שם הם מתייחסים, יכול להיות שדרך כלל בצורה נכונה, בצורה אובייקטיבית, בצורה אדיבה, ולא רואים שמשהו שמחסום. אם נדבר עוד בכנות, אם מדי פעם, באופן נדיר, היינו רואים שיש מחסום, חולה שמגיע לצערי הרב, שמטפל בו, רעים, בואו נדבר פייר ונדבר באופן מאוד גלוי ושקוף, היו מקרים נדירים מאוד, עכשיו אנחנו לא רואים, אני אישית לא רואה אף מקרה שאולי ככה, בהסתייגות מישהו מגיע ורואה שיש רופא ערבי שיטפל בו ויקבל אותו, אני לא הרגשתי את זה, אני לא חושב שזה ישנו, אני מדבר בשמי, וגם לא שמעתי מהקולגה שלי שהם הרגישו את ההרגשה הזאת שהיא מישהו שיש לו הסתייגות, שמישהו שרופא ערבי פוגש אותו ראשון או מקבל אותו. לא שמעתי את זה מאף קולגה שלי, גם אני אישית לא נתקלתי בזה, ואני מקווה שהמצב מגיע לרופאה, אני חושב שיש כאן משהו אולי אינסטינקט, אולי משהו יצר של בן אדם, שהוא גם
באופן אוטומטי הבריאות שלו יותר יקרה מאשר להביע הסתייגות מי שישנו רופא, בכל זאת הוא רופא, ערבי או יהודי או אנגלי או רוסי שמטפל. היצר והדבר הבריאות שבן אדם יודע שזה הדבר העיקרי והדבר החשוב בשבילו והדבר היקר בשבילו, אז יכול להיות שבאמת היצר שלו מתמין או מסתיר את הנטייה שלו, אולי חס וחלילה הגזענית. לכן אנחנו, אני לא מרגיש את זה. אני לא שומע. יש שאלה, האם אתה לא מפחד שמתחיל תהליך של האשמת האוכלוסייה הערבית נגד התפרצות חדשה? טוב, אם אנחנו כבר נכנסים לעומק של הדבר, אני אמרתי שעניין הקורונה זה כמובן שעניין רפואי. נרצה או לא נרצה, יש כאן היבט כלכלי, היבט חברתי, היבט פוליטי. נתחיל באופן שיהיה מובן שראש הממשלה, קודם כל הייתי צריך לברך בחג פסח, שהיה חג שמח לכולם, ומברך את כולם בחג שחלף, אתמול היה יום אחרון, חג הפסח, שראש הממשלה בכבודו, הוא מצהיר ונותן פקודות, תקנות, שיש סגר, והסגר הזה חל בפסח הראשון והשני, לא חל על התושבים או על האזרחים הערבים או על היישובים הערבים. זה נשמע מאוד לא טוב, וזה נשמע מאוד, לא אגיד הזוי, מאוד גזעני. ראש ממשלה, אם אין לו מי שיעץ לו, גם משרד הבריאות, שיגיד, אני גם בונה לאזרחים ערבים, שיבצעו את ההוראות של משרד הבריאות, וישמרו על כמה שאפשר, לא לטייל בו ושם הרבה, ויענו וירתמו להוראות משרד הבריאות. ככה היה צריך להגיד, אבל להגיד, בבקשה, אזרחים ערבים, אתם יכולים לנוע ולזוז איפה שאתם רוצים, תדפקו ביניכם, ולא אכפת לנו. זה נראה ממש גזעני ביותר, ואנחנו יודעים מי זה ראש הממשלה, זה לא התבטאות שלו הראשונה. דרך אגב, מעט ששמו לב לזה, לצערי הרב, אני כתבתי על זה, והיה לי תגובות מאנשים, גם בעבודה וגם מהרבה חברים יהודים, שנכון, לא היה צריך להגיד את זה. עכשיו, עניין האשמה, למה אני דיברת על הדברים האלו בהקדמה, מה שיציר ראש הממשלה? שאני חושב שזה כבר לא יכול. יכול להיות שהייתה תוכנית כזאת, אני אומר, לא רציתי שתהיה תוכנית כזאת, חס וחלילה שהייתה תוכנית כזאת להאשים אותנו ואת האזרחים הערבים בהפצת הנגיף, אני חושב שזה לא יצליח. ולהאשים אותנו ואת אזרחים ערבים בכלל שהם יש להם אפילו 1% בהפצה של הנגיף. האשמה צריכה להיות להפך, זה שמשרד הבריאות וכל הארגונים היו אחראים על ביצוע בדיקות, על לעשות סדר בכל מקום בישראל, הם לצערי הרב איחרו ולא עשו את מה שצריך היה מוטל עליהם ביישובים הערבים, גם מבחינת הבדיקות וגם מבחינת המודעות, אפילו בערבית לא היה מודעות, אפילו בפרסומים לא היה, איחרו. איך שאומרים, אני לא אגיד עכשיו למשל טוב מאוחר מאשר בכלל, זה רק בא בגלל הלחץ שלנו, הפוליטיקאים, לחץ של חברי הכנסת, לחץ של הרשימה המשותפת, שאכן גם צריכים להתייחס לאוכלוסייה, לתושבים הערבים, ליישובים הערבים, כמו שמתייחסים ליישובים היהודים, להביא ניידות, לעשות בדיקות, תבדק וסע, או גם שקופות חולים, בדרך אגב, יש לי גם ביקורת על קופות חולים. נכון שהכל היה בשליטה של משרד הבריאות ומגן דוד אדום,
אבל יכול להיות שקופות חולים האלה הם ככה טוב. גם קופות חולים צריך לקחת את היוזמה, ואכן לבצע בדיקות איפה שלא עשתה המגן דוד ולא עשה משרד הבריאות, וטוב שעשתה בשירותי בריאות כללית, לא בגלל שאני עובד שם. דרך אגב, הם תמיד נרתמים ראשונים, וכל הכבוד להם, שהם תמיד יש להם את התגובות הנכונות, אומנם שלפעמים מאחרות קצת, אבל בכל זאת, קופת חולים כללית, הם פתחו מתחם לבדיקות באזור שלנו, נהריה, עכו, הכפרים בצפון, והוא עד עכשיו עובד והתחיל לעבוד ויש תגובות טובות, אבל זה העניין, העניין הוא, הם יאשימו, אני לא חושב שאפילו שבתקשורת, או יעיז ראש הממשלה, או מישהו אחר, שלהאשים, כמובן זה יהיה, אנחנו לא נשתוק על זה, ואפילו יצחקו עליו, זה כבר, איך שאומרים, יאשים את עצמו שהוא לא עשה בדיקות בזמן אצל האזרחים הערבים, גם משרד הבריאות לא מלא את התפקיד שלו לעשות את מה שצריך מבחינת ההיגיינה וההסברה, ולכן אני לא חושב שיעיז בסוגריים, הוא יעיז על יותר דברים, ראש הממשלה, להאשים את האוכלוסייה הערבית או את התושבים הערבים בהריסת הבתים. ואני מקווה שככה צריך, ככה יהיה. יש כאן עניין רפואי לחלוטין, להתמקד ברפואה. וזה שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, כל ערב היה מוציא הודעה ומוציא פקודות, וזה, אני חושב שזה היה מיותר בדיעבד, ולא רק אני אומר, אני מדבר על זה, זה תפקידו של משרד הבריאות, של מנכ"ל משרד הבריאות, של משרד הבריאות, הוא יכול מבחינה מקצועית, או אחרים שיעשו את זה, מגן דוד, אנשים, צוות רופאי מקצועי לחלוטין. עניין של הדברים האחרים, עניין הדברים הכלכליים והאבטלה וזה, אני חושב שחבר דחים דיבר על זה קצת פחות ויותר, יכול להיות שכאן התערבות של הממשלה במשרד האוצר, אבל בכל זאת הם הגזימו, הם ניצלו את המצב של אפשר להגיד את הפחד בסוגריים של האזרחים, בצל הרכבת הממשלה, נגיד פייר, זה המצב שהיה, ולדחות כמה שאפשר הרכבת ממשלה, מתי שהיה כאילו, כבר מתחילים להרכיב ממשלה כאילו, יש שיחות בין גנץ לבין נתניהו, נתניהו לא יצא יותר לתקשורת. אם אתם ראיתם, שמתם לב שכמה ימים נתניהו התנתק מהתקשורת. אני חושב שהיה ניצול, ועד עכשיו יש ניצול לא נכון, לא אובייקטיבי, לא גיל ציני, מטעם הממשלה, מטעם משרד האוצר, למצב הקיים, ואני חושב שמשרד הבריאות היה צריך לקחת את התפקיד הראשי והמוביל שלטונות הבריאות, ולטפל בבעיות בצורה הנכונה, מבחינה אדמיניסטרטיבית ומבחינה רפואית מקצועית, ולא ראש הממשלה. דוקטור עבדאללה, יש לנו שאלה שאתה בשני חלקים. החלק הראשון שאתה ענית עליו, והחלק השני, האם עכשיו מספר הבדיקות והנגישות לבדיקות ביחס שווה בין יישובים יהודים וערבים ברגע הזה? כן, עכשיו יש נגישות. עכשיו אנחנו מדברים באופן אובייקטיבי, יש נגישות, בגלל זה אמרתי, טוב מאוחר מאשר בכלל, יש נגישות, יש תחנות, היו תחנות ניידות, גם אנחנו ראינו את זה. עכשיו התחנה כאן באזור שלנו היא קבועה, של שירותי בריאות כללית, יש נגישות ואנחנו רוצים, אנחנו, כמובן יש קריטריונים מסוימים לעשות בדיקות, ולצערי הרב, אני גם מודה, לצערי הרב, הייתה הענות מטעם האזרחים הערבים, אבל הענות עדיין, אני אומר, היא לא רבה, ואני מבקש, אני לא מבקש, כמובן שיש קריטריונים לעשות בדיקות, לא כל אחד יכול לעשות בדיקה, וזה לא נכון, גם למצדק רפואי, אבל יש אנשים שקצת מתייחסים באופן לא רציני, ואנחנו תמיד, למשל, במסגרות של פרסומים, של וואטסאפ, של פייסבוק, של הרשתות החברתיות, באופן מצומצם, אנחנו מסבירים לאנשים מה שצריך לעשות, ולגשת לבדיקות במידת הצורך, לגשת לרופא, והרופא יחליט, אכן הוא צריך לעשות בדיקה או לא, ואנחנו תמיד יש לנו הענות. מי שבונה אליי ואני רואה שאכן, יש אפילו, לא כל הקריטריונים, לא כל
מה שמבוקש לעשות את הבדיקות הוא ממלא, הפציינט הזה או המטופל הזה, אני בכל זאת נותן לו הפנייה, וגם וככה גם מנוהגים משאר הרופאים, ואפילו גם מגן דוד אדום הוא לא מקפיד באופן מאוד קפדני על כל הקריטריונים, אם יש חשד כלשהו של מגע, של קשר עם נוגע, או יש כמובן תסמינים קליניים, זה חשוב ביותר. לא רק הטריאדה, מה שנקרא, השלושה הדברים החשובים, השעול והחום והקוצר נשמה, אם אנחנו רואים שיש גם משהו מסביב, אנחנו שולחים, ואני מקווה שתהיה הענות, ויש הענות ממוחה, אבל אני מקווה שהענות תהיה יותר בשבוע הקרוב. היה חג, זה גם יכול להיות שקצת הגביל, אבל בשבוע הקרוב אני מקווה שתהיה הענות יותר. עוד שתי שאלות כאן, אחת בקשר לשפה, האם אתה מרגיש שיש מספיק מידע שעובר בשפה ערבית ונגיש לאוכלוסייה שלא מדברת או קוראת עברית? לא, אני דיברתי על זה קודם, לא היה. לא היה, זה עובדה שלא היה. משהו משתנה יש. בעניין הזה? בזמן האחרון יש, אבל בהתחלה לא היה. כמעט חודש לא היה. אז זה דיברתי. ישראל הערב, לא היה פרסום, לא היה מודעות, אפילו ברדיו קצת, פה ושם. ולא היה אפילו תוכניות ככה, ולא בטלוויזיה ולא ברדיו הרשמי של כל ישראל, ברדיו מכאן, לא היו. ואחר כך, אחרי שביקשנו ודיברנו וזה, התחילו להיות מודעות, התחילו להיות פרסומים, וגם תוכניות וזה. נקווה שזה ימשיך. עכשיו יש יותר, אבל לא היו קודם. שאלה השנייה היא, מה ידוע לנו לגבי הנגב, במיוחד לגבי הכפרים הלא מוכרים? כן, על זה דרך אגב, דיברו כמה פעמים, ואם אנחנו מדברים על היושבים בגליל ובמשולש, שם המצב הוא, אני דרך אגב התקשרתי עם כמה אנשים ואני שמעתי כמה תוכניות, המצב הוא קשה, במיוחד, זה לא רק בגלל התחבורה וחוסר הנגישות, זה הדבר העיקרי, יש הזנחה, נכון שגם יש אי-הענות, בואו גם נדבר על אין הענות טובה שם, על זה גם נדבר, זה לצערי הרב ישנו, אבל מתי שיש אי-הענות, התפקיד והחובה של השלטונות, של משרד הבריאות, לא נגיד של שלטונות, של משרד הבריאות, של קופות חולים, אכן שהאנשים יהיה להם נגישות, ויהיה להם מענה, ויהיה להם הענות. אנחנו לא נזיח אותם, אם אין להם הענות, ואם לא משתפים בעולה, אז ניתן להם את הגב, ונגיד, טוב, הם לא רוצים לענות, אבל זה אחריות רפואית. אנחנו כרופאים, וכמשרד הבריאות חייבים לתת מענה להם, ושם הייתה הזנחה יותר מאשר בגליל ובמשולש, וזה עובדה. נקווה שהמצב תוקן ויתוקן, ואני, מה שידוע לי לפני שבוע, יותר או יותר משבוע, שם להיות תיקון, מקווה ששם גם המצב ישתפר, ומה שצריך לעשות מבחינה אדמיניסטרטיבית ורפואית יעשה. שאלה שעולה מדי פעם, אנחנו רואים אותה הרבה מאוד בדיון הציבורי, איך וואו, שאלות מגיעות לנו בערימות, איזה יופי. בבקשה, בבקשה. כן. אני רוצה לשאול כמה המחלה הזו באמת נוראית, או שהכל קונספירציה של השלטון להפחיד אותי? כן, כמובן צריך להתייחס ברצינות. זה מחלה, זה וירוס שעד עכשיו לא היה אצל בני אדם. זה סוג של וירוס, אני לא מדבר עכשיו מבחינה רפואית מדעית על הווירוס הזה, למה כי זה לא כל כך מעניין להרבה אנשים, אבל לדעת בגדול, שקודם בסוג הזה, דווקא בסוג הזה של הווירוס, הוא שייך לקבוצות אחרות של קורונה וירוס, אבל בסוג הזה של הווירוס הזה, לא היה, בן אדם לא נדבק. עכשיו נדבק, והתברר שבדיעבד לא כל כך בסוגריים נורא, כמו שהקונספירציות שהיו בהתחלה. אבל בכל זאת, קונספירציות זה קונספירציות, אבל בכל זאת זה דבר שהוא לא רגיל, והוא מסוכן, יכול להיות מסוכן, גם לא רק לאנשים שיש להם מחלות רקע, יש להם מחלות כרוניות, כמו מחלות ריאות, מחלת סכרת,
מחלה אמונית, המניעה של הגוף שלהם היא ירודה. לא רק, זה גם לאנשים יכול להיות שהם רגילים, אין בלי מחלות יכולות מסוכן, אבל אנחנו עדיין, הרפואה לא יודעת איך מגיבים הגופים שלנו לחדרת הווירוס הזה לגוף שלנו. לכן, נכון, עכשיו גם בדיעבד מסתבר שאכן היה יותר מה שנראה קונספירציות מאשר דברים רפואיים אובייקטיביים. מצד אחד, בגלל שזה חדש, המדע הרפואי חסר לו הרבה על הווירוס הזה, הרבה חסר, ועד עכשיו, אומנם שבתוך חודשיים, שלוש, הרבה היו עבודות והרבה מחקרים, זאת אומרת, הרבה, לא מחקרים, הרבה דברים שראו אותם וגלו אותם, אבל יש עוד חסר דברים, אבל בכל זאת צריך להתייחס ברצינות, ואומנם שיש רוב הנדבקים הם מחלימים, נכון, בכל זאת צריך להיות זהירים, ולא לזלזל בווירוס, ולא להגיד, הווירוס הזה הוא לא מסוכן, אני יכול לדבק ויכול להחלים, צריך לא לדבק, צריך לעשות, להמשיך לעשות, לדבק באמצעי המניעה, ולבצע אמצעי המניעה והזהירות לא לדבק. למה? כי אנחנו יודעים, המניעה זה התרופה הטובה ביותר, ואני מקווה ואני בונה לכולם, לכל מי ששומעים, לכל האנשים שלא יזלזלו, ועד עכשיו, ועד עוד חודש לפחות, ימשיכו בנקיטת אמצעי זהירות ואמצעי מניעה כמה שאפשר. דוקטור עבדאללה, יש לנו שאלה, איך החברה הערבית מתכוננת לרמדאן, ואיך הרופאים ואנשי צוות מתכוננים גם? כן, אני, לפי המודעות שלי ולמה שאני יודע, יש, דרך אגב, יש כבר, זה גם נכלל בעניין של התייחסות משרד הבריאות והתקשורת ופרסום ומודעות, ונכון שהמודעות ישנה, ומה שנראה לי שגם השכם והאימאמים במסגדים וגם בכל עיר ובעצות מקומיות, הם כבר בונים לאנשים שאכן תהיה הענות, כמה שאפשר יהיה צנוע, האפטר יהיה רק במשפחה האחד, לא כמו שאנחנו רגילים, אפטרים גדולים ועם הזמנות רבות, עם עוזומות וזה, ואני מקווה ואנחנו רוצים, אנחנו גם דרך אגב הרופאים בכל מקום, בכל יישוב מספרים, שאכן זה יהיה, ומה לעשות, זה ככה צריך, רק זה צומצם רק למשפחה אחת שגרים באותו בית לבד, באותו בית, בבית אחד, משפחה אחת, ולא במשפחות, אפילו לא קרובי משפחה, לא דודים, לא מדודים, משפחה גרה באותו בית, היא תעשה את האפטר לבדה, ואני מקווה שתהיה הענות, ואני רואה שיש הענות, יש הענות, גם בגלל המודעות, גם בגלל האחריות, וגם בגלל הפחד, זה צריך גם הרתעה לפעמים, אז גם בגלל הפחד, למה? כי המצב עדיין לא נרגע. ונעבור את הרמדאן הזה, בצורה צנועה, למה לא? אני חושב שתקופת רמדאן יכול להיות שנכון שהיא מסוכנת יחסית, אבל אני חושב שנעבור אותה באחריות ובקפדנות על המניעה, ואני חושב שתהיה ענות. מה שאני רואה ומרגיש, אפילו היום היו אנשים, שלושה, ארבעה אנשים במרפאה, ודיברנו ככה בין לבין, ואנשים כבר נרתעים, והם ימלאו את הנדרש בצורה הנכונה, ו יצטייטו להוראות של משרד הבריאות. דוקטור עבדאללה, איך אתה רואה המשבר הזה של הקורונה, שיש תקווה לשינוי אחרי ביחס לאוכלוסייה הערבית היהודית בישראל, או התייחסות הממשלה בכלל לחברה הערבית? לצייר הרב, אני לא חושב. אני לא חושב שאנחנו נחכה למגפה כזאת שההתייחסות לאזרחים בכלל, לכל אזרחים תשתנה. הנה עובדה, עובדה שהמצב הכלכלי לכולם הוא רע, הוא רע. והמדינה היא רק כוסות רוח
סליחה, למת, נותן את העניין של כמה דברים פה ושם. זה, אני לא אכנס לזה, זה קצת כואב, אבל הרבה כואב, לתייחס, מדינה שתייחס לאזרחיה בצורה הזאת, 500 שקל, אמנם שזה בטח, צריך 500 שקל לכל אחד, 500 זה כסף לא קטן, אבל ההתייחסות הזאת בצורה ככה לא רצינית, ובתור עובדים, ואחר כך לא תהיה אחריות, ועכשיו יש תורצים שהקרנות של, של קרנות של השתלמות, של בן סיימי, קורסות, זה דברים שישנם, אליי, ואני בטוח גם לחבר דחיל, התקשרו הרבה אנשים שהתקשרו הרבה מהקרן שלהם, ועכשיו אבטלה מיליון ומאה אלף אנשים, נניח שיתחיל המשק לחזור לאט לאט למצב של ייצור, במצב רגיל, קודם כל זה לוקח זמן, בית זה הזדמנות לצערנו הרב, בכאב אני אומר, זה הזדמנות לבעלי עסקים שהם רוצים להרוויח, שהם יתפטרו מהרבה עובדים. זה מבחינה כלכלית, וזה מה שיהיה, וזה יהיה להרבה אנשים, הרבה אזרחים, יהודים, ערבים, משברים כלכליים, שהם לא יוצאו מזה עד סוף השנה לפחות. זה יהיה. ההתייחסות של הממשלה מבחינה אזרחית לאזרחיה, לצערי הרב, הקורונה לא ישנה, ואני לצערי הרב לא אופטימי בפנה הזאת, זה עובדות, ואם היינו נחכה לקורונה שהממשלה תעשה, לא ברסה, תעשה, איך שאומרים, אולי פנייה, לא אגיד שמאלה, פנייה לכיוון הנכון, לתייחס לאזרחים הערבים כאזרחים שווים, אז אני אומרים, בסוגריים אגיד שתבוא עוד קורונה, חס וחלילה, אבל לא נחכה לזה, כמובן שלא. נחיה ונראה. כמובן, המדיניות הרשמית, המדיניות שישנה כלפי האזרחים הערבים, היא לא תשתדל, לא בקורונה, ולא בעוד וירוס של קורונה, יש כאן מדיניות שהיא הרבה שנים, בעצם העבודה שעד עכשיו לא מכירים או מאתרים, 20% מהאוכלוסייה שהם מוצגים דרך הרשימה המשותפת, דרך אגב, שם יש גם חבר עופר קסי, קיבלנו, הרשימה המשותפת קיבלה 22,000 קולות, נכון שזה מעט, זה מעט מאוד, 22,000 קולות מהרחוב היהודי, אבל בכל זאת אנחנו מייצגים גם חלק לא קטן מהכוחות הדמוקרטיים היהודים, ואני חושב ההתכחשות לכוח הזה עכשיו בצל המשבר שישנו, גם הכלכלי, גם הרופאי וגם המשבר בממשלה, לא יכולים להרכיב ממשלה, זה מעיד שהמצב לצערי הרב לא ישתנה בשנים הקרובות, אנחנו נאבקים למען זה הרבה שנים, עשרות שנים, ואם יהיה נס, אנחנו לא מקווים, אנחנו לא נתמכים בנסים של שינוי כיוון, אני לא חושב. אפילו גנץ, שאולי היו תקוות, שאולי הוא, אולי ככה בצורה אולי התחלתית, יהיה אולי צעדים ראשונים של המשכו של המשך דרכו של רבין, אני מתכוון ביחס לאוכלוסייה הערבית, אז התברר שלא זה. בעצם חדירתו הוא לא המשיח, המשיח הגדול שיציל את המצב הצלחה של הרפואי וחדר לממשלת, חדר לממשלה של חוד או ממשלת של חירום עם נתניהו, זה רואה כמה הוא לצערי הרב נאיבי ולא מבין בפוליטיקה. זה אפשר לעשות בארצות מתורבתות מול בן אדם תרבותי, סליחה על הביטוי, שהוא מבין מה זה תייחס באופן אנושי לכל האזרחים, בשוויץ, בשוויצריה, אולי בנורווגיה, שכן רוצה להציל ושתף בעולם נתניהו, אבל נתניהו לשתף בעולם על מען הצלת המצב, אז זה טעות גדולה מאוד שעשה אותה גנץ, והתכחש, עוד פעם אני אומר, עצם זה שתכחש, לשים אחוז מהאוכלוסייה, אז לצערי הרב, אחרי שהקורונה תגמר, תעלם או לא תעלם, היא כמובן, והמשבר הרפואי יהיה מאחורינו, הכלכלי ייקח הזמן, לא תהיה לצערי הרב נקיטה במדיניות חדשה, אפילו התחלה של מדיניות חדשה כלפי האזרחים הערבים. אנחנו מקווים שיהיה דבר כזה באיזשהו יום, ואנחנו נאבקים שזה יהיה בקרוב.
תודה. עוד שאלה. היות ומשברים כלכליים לא תורמים לחיים משותפים והקטנת הגזענות, מה אתה חושב שאנחנו, אזרחים יהודים וערבים, יכולים לעשות כדי לתת הזדמנות כן לחזק חיים משותפים? להמשיך במאבק שלנו המשותף, יהודי ערבי, ולדעת, יש לנו שתי שיטות, או מאבק ציבורי, יהודים וערבים ביחד עם הכוחות הדמוקרטיים, כן? אין דרך אחרת, והמאבק של הדרך הכנסת. זה השתי השיטות שיש לנו. לשנות את המציאות הקיימת. זה יש לנו שני הדרכים. אם יש מאבק ציבורי נרחב, רחב, ועם מתגייסות של, לא רק, של עשרות אלפים, אכן עשרות אלפים, ואפילו מאות אלפים, ברחוב היהודי, אני לא אגיד כמו שהיה, מה שהיה בשנת 2011, זה העניין של המחאה החברתית שהייתה, זה היה משהו חולף, זה היה בלי אידיאולוגיה, בלי כיוון, בלי מצפן פוליטי ואידיאולוגי שינווט את העניין, בגלל זה נכשל, כן, ודיברת על זה כמה פעמים בכנסת דרך אגב. אז אם אנחנו כולנו לקוחות שאנחנו רוצים את השוויון, רוצים לשנות, אולי השוויון לא יגיע מהר, זה גם, אני מסכים ככה, כאילו, אבל לפחות להתחיל צעדים לכיוון של שוויון, אז זה צריך, באמת צריך מאבק משותף יהודי ערבי של כוחות הדמוקרטיה, שיש להם תפיסה, בואו נדבר גם באופן יותר ככה דוגרי, באופן יותר שקוף, שגם יש להם אידיאולוגיה לשנות את המציאות הכלכלית, מציאות הקפיטליזם החזרי שישנו, ואנחנו ניסינו ואנחנו מנסים לעשות את זה, כל עוד שזה לא השתנה, וגם בכוחות בכנסת, שהכוח שרוצה לשנות, אפילו סוציאל דמוקרט, אני לא מדבר על סוציאל דמוקרט, למה כי אני קומוניסט, אפילו סוציאל דמוקרט כהתחלה, כל עוד שהכוח הזה הוא לא הכוח הדומיננטי, של 50 או 60 חברי כנסת, כמובן השינוי הוא רחוק מאוד, רחוק מאוד, אבל לכן אנחנו בשלב הזה רוצים מאבק ציבורי, גדול, גם בהסתדרות, דרך אגב, שההסתדרות תרתם למאבק הזה, הציבורי הגדול, ואני מקווה שנצליח. אם המאבק הציבורי יצליח, זה יעשה לחץ על חברי הכנסת, ויכול להיות שגם חברי הכנסת יראו שאכן יש לחץ ציבורי, שאפילו הם ישנו את הכיוון הפוליטי שלהם, ואכן יעשו צעד שמאלה או שתעדים שמאלה בכיוון השינוי הסוציאליסטי שאנחנו רוצים. ולכן אני בונה לכל הכוחות הדמוקרטיים היהודים, כמובן גם הערבים, שירתמו למאבק הסוציאליסטי, מאבק הציבורי, נגד השיטה הנמצאת, הקיימת, בשיטה הישראלית. דרך אגב, היו הרבה דוגמאות, למשל, הדוגמה הכי ככה הייתה בשנים האחרונות ברורה, עניין הגז. מישהו בסדר מצא גז, הגז זה שייך לכל אזרח בישראל. זה שחברה הוציאה את הגז מהאדמה, מהים, בסדר, תקבל כמה שהיא רוצה כסף, אבל לא כל הכסף. ואנחנו נראה, עכשיו הגז התחיל לזרום. האם מחירי הגז ירדו? מחירי הגז עדיין לא ירדו. אני הייתי בכנסת, דיברתי גם על העניין של המים והתאגידים. יש הרבה דברים. אז אם אנחנו כאזרחים נרדתם לכל המאבקים האלו, הכלכליים, באופן רחב. למה? כי המחיר של הגז זה לא רק לערבים, זה גם ליהודים. המחיר של המים זה לא רק לערבים, גם ליהודים. וגם הבריאות, אני לא מדבר עכשיו על הבריאות, אני בתור רופא יודע מה זה במערכת הבריאות, ואני עמוק יודע מה זה מערכת הבריאות בישראל, ומה יש ואיזה פגמים ישנם, וכל הדברים. אז בזמנו הצעתי, הייתה הצעה, ואני הזמתי, שנעלה את מס הבריאות, למשל, ב-0.4%. אנחנו משלמים מס בריאות, כולל מס ביטוח לאומי, נכון? יש מס בריאות. בתנאי שהמס הזה, 0.4%, סרח, זה לא הרבה, יהיה צבוע למערכת הבריאות. האוצר והממשלה סירבו לשבר מערכת, ואפשר לשבר, מבחינת השירות. אני לא מדבר על מבחינת המקצועיות והרמה הרפואית, זה בסדר. יש לנו רמה רפואית ומקצועיות טובה, אבל זה לא מספיק. אם אין שירות רפואי נגיש, התורים מאוד ארוכים לניתוחים, התורים ארוכים לעשות בדיקה של CT או MRI,
ארוכים מאוד לבוא לרופא, למשל מחכים חודש וחצי עד שיבוא לרופא מקצועי. אני לא מדבר עליי באופן אישי, רופאים אחרים. אז זה אפשר לשבר, אבל לצערי הרב, הבריאות של האזרחים, גם הערבים, גם היהודים, לא כל כך בסדר העדיפויות של הממשלה, ולא בסדר העדיפויות של משרד הבריאות אפילו, לצערי הרב. לכן אני קורא למאבק ציבורי, מאבק ציבורי שהוא באמת יכול להניע את המצב ונקווה לשינוי. אני מקריאה שאלה כלשונה. חבר אבו מערוף, תיארת נכונה סביב לפחות חלק מהמצב הפוליטי, כולל התחום הבריאותי בארץ. תיארת נכונה גם את הניסיונות ואת כישלונותיהן של המנהיגויות המתקדמות למען הרוב של האוכלוסיות. לא מספיק אמרת על המצב של האוכלוסיות המתגוררות במובלעות האפרטהייד. טוב. כמובן שאנחנו מדברים עכשיו על מה שכאן בתחום שלנו, ומבחינה מעשית יש אפרטהייד. נכון שהוא לא מתבטא בגלומתו, שאנחנו מבינים אותה, מה שאנחנו רואים אותה, למשל מה שהיה בדרום אפריקה וזה, אבל בכל זאת, שם זה צריך, המצב שם צריך לשנות אותו כמובן, הוא צריך שינוי דחוף, ובאופן מהיר ובאופן בהול ביותר. וגם זה, זה גם נכלל במאבק הכללי, ואי אפשר להפריד. אי אפשר להפריד, זה מזה. זה הכל, הכל, הכל אותו מאבק. גם ציבורי וגם פוליטי בכנסת. אני מרגישה שענית על חלק מהשאלה הבאה, אבל אולי יש פה משהו שאפשר להוסיף. השאלה היא מה ההרגשה של הציבור הערבי, כמובן כמו שאתה רואה את זה, לגבי אי כניסת המשותפת לקואליציה, והאם אתם מרגישים את ההשפעה על הצעדים שלהם כלפי הצוות הרפואי? עניין הקואליציה זה היה עניין, לא יודע למה, כאילו יש מובן, או יש ככה, אנשים מבינים, גם אזרחים ערבים, גם יהודים, שהעניין הוא היה הכניסת המשותפת לקואליציה. אנחנו, היה לנו המטרה אחד, הראשונה, הראשונה, ואחר כך נראה מה הלאה, שהיא למנוע מנתניהו להרכיב ממשלה. ובגלל זה המלצנו שגנץ ילך וירכיב ממשלה, והמלצנו לנשיא המדינה. עד כאן, זה התגובה, זה הבעלות שלנו, זה המטרה שלנו, זה הצעד הראשון וההכרחי שהיה לנו, וזה הייתה לא רק טקטיקה, גם אסטרטגיה שלנו שנתניהו לא יכול להקים ממשלה. עניין הקואליציה זה בכלל לא היה על הפרק ולא דנו עם גנץ על הקואליציה. ואנחנו ידענו מלכתחילה מי זה גנץ. אנחנו לא, איך שאומרים, לא מתנהגים כמו דון קיחוט. אנחנו יודעים, אנחנו במציאות. עצם העובדה שגנץ ישר הזדנב למה שנקרא יוזמת של טראמפ, זה כמובן, אנחנו בשום אופן לא מסכימים. זה שגנץ לא יכל להעיז כמה פעמים לדבר באופן גלוי נגד הגזענות שישנה. והוא דיבר ככה מילים, ככה מילים כלליים על שוויון, ככה סתם, באוויר כאילו. הוא לא דיבר לעומק שאכן יש כאן אזרחים שהם, את יודעת מה, נניח, אבל אני לא תתפסתי מהלשון, נניח לרגע שנעזוב את עניין השלום, אמנם שאני לא עוזב. עניין השלום וסיום הכיבוש, והקמת מדינה פלסטינאית לצדה של מדינת ישראל, זה חלק לא אפשר להחליט אותו מעניין של, של, של השוויון. נניח שזה ככה. זה משהו כמובן לא נכון, אבל נניח שזה ככה. אז תעיז, תגיד שאני בעד שוויון לאומי ואזרחי מלא לאזרחים הערבים. ואל תזכיר את השלום. ולכן אנחנו, המשמה המשותפת לא בנתה על גנץ, לא על קואליציה ולא על כלום. אנחנו רצינו רק המטרה הייתה עיקרית, אכן לחסום את נתניהו, שלא ירכיב ממשלה, כמעט הצלחנו. נניח שהם היו לנו, הצלחנו גם בהמלצה שלנו לנשיא המדינה, וגם הצלחנו שאנחנו קיבלנו 15 מנדטים, אני הייתי רוצה שאני קיבל 17, 18, זה היה בוודאות, נתניהו לא היה יכול להקים ממשלה.
אבל המעשה של גנץ, דיברנו על זה בהתחלת הדברים שלי, אני חושב שלא אדבר על היסטוריה, היסטוריה, אנחנו לא שם, אבל מי שהיה מקבל לשינוי, לפחות שינוי ככה קל, ולסיים את עידן נתניהו, שבאמת הוא נזק עצום לכלכלה של ישראל, ומישהו אומר שישו עשה כלכלה לא נכון, הוא מכר את כל הקרנות, שהיה שר האוצר, והוא עשה הרבה, הפרטה, אז אני חושב שהרבה אנשים, מאות אלפי אנשים ישראלים, ערבים ויהודים, לא יסלחו לגנץ על הצעד שלו שעשה. ואנחנו לא חשבנו אף פעם להיות בקואליציה עם גנץ במדיניות שלו, וכמובן לא באותה ממשלה שיושב בה לברמן. זה כמובן. לא היה שם, לא עלתה השאלה. השאלה הזאת, אם היה גנץ יכול להרכיב ממשלה, והיינו תומכים בשביל לראות מה הלאה, איזה צעדים יכול לעשות גנץ הלאה, ולהתחיל דרך חדשה, כאילו עוד צעדים חדשים, בשינוי הפוליטיקה הפנימית של ישראל. בזנב השאלה, עלתה השאלה, אם זה היה משפיע איכשהו על הצוותים הרפואיים? כן, סליחה. כן. אני לא חושב. אם הוא היה, אם הצוותים הרפואיים צריך להיות, זה מדיניות וזה מצב אדמיניסטרטיבי של משרד הבריאות. אני לא חושב שהיה, יכול להיות שהיה לנו השפעה פה ושם, דרך אגב, גם עכשיו יש לנו השפעה, גם כשהייתי בוועדת העבודה הרווחה והבריאות, היה לנו השפעה, ועשינו תעשייה מה שראינו לנכון. ועכשיו החברה עאידה תומא היא יושבת ראש הוועדה, בינתיים, מקווה שתמשיך, היא גם התחילה לעשות עשייה טובה, ויש השפעה, יש עשייה. אבל שזה יהיה, שאנחנו בתוך, בתמיכה נכון, זה ישפיע במידה מסוימת. יש הרבה בעיות, לא רק רפואיות, גם בעיות של עניין רופאים שבאים ממחול, איך מתנהג אליהם משרד הבריאות. אני רופא, אני בעד שכל רופא יצליח, ויעשה מבחן, ויראו שהוא מקצועי, והוא עשה את הלימודים שלו נכון. אני בעד את זה. אבל להתנכל בכולם, להתנכל ברובם, בכל הרופאים ש... ובוגרים מבחול, מירדן, מבולגריה, מרומניה, מרוסיה, להתנכל בהם. אני בעד שמשרד הבריאות יבדוק, אבל יבדוק באופן אובייקטיבי, ולא יעשה חסמים. אני התעסקתי בעניין הזה באופן מאוד מאוד קשה, וזה, לצערי הרב, שם גזענות, סליחה שמדבר באופן בוטה כזה, גזענות, ואני לא צפיתי שמשרד הבריאות אכן יהיה ככה. משרד הבריאות יכול להביא רופאים מפקיסטן, מקזחסטן, ונתן להם לעבוד, ולא קולט רופאים ערבים. כמה יש רופאים ערבים שכבר סיימו את הסטאז' והם עם רישיון, והם לא נקלטים להתמחויות. אני רואה את זה כמה, רואה הרבה. אז יכול להיות שהייתה איזושהי השפעה על שינוי של המדיניות של משרד הבריאות כלפי הבוגרים, כלפי הרופאים הערבים, כלפי בכלל, יכול להיות שהיינו יכולים להשפיע על זה במידה מסוימת. ואנחנו רוצים להשפיע על זה, רוצים להשפיע. כמות הרופאים הערבים בישראל יחסית לאוכלוסייה היא רבה, ברוך השם. ואני מקווה שעוד יהיה, עוד יהיה הרבה, ואני מקווה, ואני רק לא מקווה, אני רוצה ואנחנו נפעל הכל, למען שמשרד הבריאות אכן לא אומר לך, ינקוט במדיניות אובייקטיבית, נכונה ומעשית כלפי כל הרופאים, כלפי הבוגרים שמסיימים את לימודי הרפואה שלהם בחוץ. אולי ניתן למר דחיל לספר לנו קצת על המצב הכלכלי החברתי עכשיו, ומה ההסתדרות מציעה או מתכוונת, מתכוננת. אני רק לפני כן, אם אפשר, זו לא שאלה, אם יהיו עוד שאלות נשמח. כן. אבל יש פה איזו הערה, נורית הוסיפה לנו מידע לגבי השאלה שנגעה לאוכלוסייה בפזורה הבדואית ובכפרים הלא מוכרים. כדאי לזכור שהרבה פעמים אין בקרבתם מקומות לרכישת מצרכים, והם נאלצים לצאת למרחקים, כדי להצטייד, וזה מגביר את סכנת החשיפה. כן, אמרתי, אין להם נגישות בכלל. אין להם נגישות, נכון? נכון, הערה במקומה. אין להם נגישות.
זה מה שאמרתי, האחריות במצב שיש נגיף ויש אפידמיה, אז האחריות של, של משרד הבריאות, לא רק משרד הבריאות, וכל מי שעוסק באפידמיולוגיה, שאכן ירתעו ויכריח אותם, סוגריים, שאכן יבצעו את ההוראות, ויעזור להם לביצוע את ההוראות ואת הנגישות. תודה על ההערה. אוקיי, ערב טוב לכולם. שומעים אותי? כן. כן, ערב טוב לכולם. אורנה התחילה וציטטה מה שאמר חבר הכנסת יוסף ג'בארין בקשר לרופאים, לאחיות, לרוקחים, ואלה עובדות מאוד חשובות, וחשוב מאוד לדעת את העובדות האלה. עכשיו, ברצוני גם באותה הזדמנות שנתנה לי לברך את כולם לרגל החגים, חג הפסח, הפסחה, ביקור מקם הנביא שועב, תחילת הרמדאן, ובאמת לא קל, ימים קשים, וכולנו נפגענו מנגיף הקורונה, אבל יש לציין כי הנפגע העיקרי זה מעמד הפועלים והשכבות החלשות והמוחלשות, שמשתכרים שכר נמוך, סביב השכר, שכר המינימום, ואומנם בחודש מרץ, מאחר ועבדו חצי חודש, שבועיים, קיבלו חצי משכורת, ומה שמגיע להם כתוצאה מהוצאתם לחל"ת ולאבטלה. והחודש הזה המצב יהיה יותר מסובך, לא תהיה משכורת, אפילו לא יחסית, וזה יקשה מאוד, מאחר שדמי האבטלה הם נמוכים. במקרה הטוב ביותר יכולים להגיע ל-70%, אבל אלה מקרים מאוד מאוד בדודים. ועוד דבר שיש לזכור, שיש חלוקה, הייתה חלוקה שמה עד גיל 28, מ-28 עד 67, ודמי האבטלה מגיעים מגיל 20 עד 67. וכאן המקום לציין באמת העבודה הנמרצת והעבודה הרצינית שהשקיעו חברי כנסת מהרשימה המשותפת, והשקיעה החברה עידה בהיותה יושבת ראש הוועדה לעבודה והרווחה בעניין הזה, והצליחה להכניס תיקונים לעניין הזה על מנת לפצות כמה שיותר מציבור העובדים. עכשיו, לפי הנתונים הרשמיים, מספר המובטלים הגיע ל1,085,000 מובטלים. וזאת אומרת שהמספר הזה הוא 26.1% מכלל כוח העבודה בארץ. ועד לסוף חודש ינואר ופברואר, אחוז האבטלה היה 4.2%. זאת אומרת שהמצב הולך ונהפך ליותר קשה ויותר מורכב ויותר טרגי מבחינת ההכנסה של ציבור העובדים. וכאן המקום לציין כי החל"ת הוא לא הפתרון הטוב ביותר. בחרו בחל"ת, אבל היו מדינות אחרות, כולל ה-OECD, שהציעו הצעות אחרות על מנת לפצות את ציבור העובדים. ובימים אלה, מזה כמה ימים, במיוחד אתמול גם, דובר על יציאה מהמשבר וחזרה לעבודה. לדעתי, התוכנית הזאת שהוצעה על ידי הממשלה, התפיסה שלה נובעת מהתפיסה הנאו-ליברלית של נתניהו וממשלתו. והם שכחו בתוכנית הזאת את אוכלוסיית היעד. מזווית הראייה שלהם לא ראו את ציבור העובדים. ומה שעומד לנגד עינינו
זה לפצות את ציבור העובדים שנפגע ב-100% ולא פחות מ-100% ולשמור על השכר של העובדים, על מקום העבודה, על רמת החיים. ויש עובדה נוספת, כתוצאה מהמצב הזה, לא רק שמספר המובטלים ילך ויגדל, גם מספר העניים ילך ויגדל. ולא מזמן פורסם הדוח על מצב העוני בארץ. מספר העניים בארץ מגיע ל-25%. זה כולל בתוכו יותר ממיליון ילדים. והמציאות הזאת תגרום להעמקת העוני ולהעמקת האבטלה. אמנם מצפים שעם גמר המשבר של הקורונה, אחוז האבטלה בסוף השנה הזאת יעמוד על 10%, אבל גם זה גבוה מאוד. וכאן ברצוני לציין כי האבטלה באילת הגיעה 69%, כמעט 70%, למה הם בנתמכים, סומכים על בתי המלון ועל האירוח. בנצרת 46%, ומלפחם 30%, ברהט יותר מ-30%, בערים המעורבות, רמלה, לוד, חיפה, יותר מ-24%. ויש גם, לא לקחו בחשבון באחוזים האלה, את מהגרי העבודה והפליטים והעובדים הפלסטינאים. לא נלקחו בחשבון במספרים האלה, למה לא, הם לא זכאים לא לחל"ת ולא לדמי אבטלה. ועובדה נוספת, שהכריזו על מספר מקצועות שהם חיוניים. ולמרבה הפלא, גם ענף הבנייה חיוני. אתם יודעים למה. למה זה חיוני? כי אותם קבלנים יש להם הלוואות ויש להם אשראי מהבנקים, ובמידה והעבודה תופסק שם, יצטרכו להחזיר את הכספים, והבנקים לוחצים, אז הכריזו על הענף הזה, שהוא ענף חיוני. אבו ג'וואד, דחיל, בבקשה, סליחה, האנשים מבקשים שתייציג עצמך, תציג עצמך קודם, בבקשה. כן. בגלל שבהתחלה דברנו, אז... כן. שמי דחיל חמד, אבו זייד. אני מנצרת. אני פעיל קהילתי ופוליטי. אני חבר בחדש, חבר במקי, ואני יושב ראש סיעת חדש בהסתדרות, ויושב ראש האגף לקידום שוויון. כן, ודבר נוסף, מי שנפגע קשות ממשבר הקורונה, אמנם זה כוח עליון, מי שנפגע קשות, אלה מקבלי הקצבאות, אנשים עם מוגבלות, הקשישים, הגמלאים. וכאן ברצוני לציין כי הממשלה החל משנת 80 הגיעה להסכם מסוים לפיו היא גובה את יתרת התקציב של המוסד לביטוח לאומי. במילים אחרות, אחרי שהמוסד לביטוח לאומי משלם את כל הקצבאות, הקצבאות למיניהם, נשארים שם סכומים, והממשלה לקחה את הסכומים האלה, והדבר הזה השפיע מאוד על האיתנות הפיננסית של המוסד לביטוח לאומי. ולפי הערכות, החוב הממשלתי למוסד לביטוח לאומי מתקרב ל-250 מיליארד דולר. ועכשיו הממשלה הכריזה על תוכנית כלכלית על סך 80 מיליארד דולר, כולל תמיכה בעצמאים, בפרילנסרים. דרך אגב, העצמאים לא זכאים לדמי אבטלה. ואומנם דיבורים לבד ומעשים לבד. והפרוצדורה לקבלת את המענקים והעזרה הממשלתית
הפרוצדורה מסובכת, ולא כל כך קלה כפי ש ככה מנסים להציג אותה. ואני מקבל מספר רב מאוד של פונים, ודרך אגב, יש לנו במפלגה או בחזית מחלקה איגוד מקצועית שהקמנו דף בפייסבוק, ואנחנו כולנו חברות וחברים, יש לנו חברים בסיעה, יש לנו חברות בנעמת שעושים עבודה נפלאה ועונים לציבור הפונים ומדריכים אותם ועוזרים להם איך למלא את הטפסים, וזה לא קל, לא כולם, לא לכולם יש מחשבים, לא כולם יכולים למלא את הטופס המקוון לשירות התעסוקה ולמוסד לביטוח לאומי, וחשוב לנו מאוד שיקבלו את הזכויות שלהם, וזה מה שנקרא מיצוי זכויות. חיל, אתה פותח לנו דלת לעולם חדש ומופלא, ואני חושבת שזה ראוי שאנחנו ממש נקבע פגישה כמו זו, שבה תוכל לעשות סקירה מעניינת כמו שאתה עושה, ולענות על שאלות כמו שעשינו עד עכשיו, מכיוון שהמחשבה שלנו הייתה לנסות לעשות את זה קצת יותר משעה, ואנחנו עומדים עכשיו בזמנים, אז אם אתה מסכים, אני חושבת שזה הצעד הבא. ברצון, בכיף. זה יכול להיות מצוין. ברצון, בכיף. יופי. דוקטור עבדאללה, קבל מה ננהי, איזה בתחיב בדיף כמן אישה, ואתה רוצה להוסיף עוד משהו, דוקטור עבדאללה, אנחנו נשמח מאוד לסיום השיחה. כן, אני מקווה שההשלכות, ורוצה שההשלכות של המצב הרפואי, של ההשלכות של הנגיף, כמה שאפשר מהר יתמוססו, והמדינה תיקח אחריות, אכן אחריות עכשיו, אנחנו מדברים על רפואה, כל הזמן הרפואה זה לרפואה לכולם, תיקח אחריות ותכניס את היד לכיס, שתשבר את מערכת הבריאות, תשבר את תתקן את הנזקים, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה נפשית, גם מבחינה חברתית, גם מבחינת הלימודים, תשבר, צריך תתקן, ואפילו שזה לא עלה הרבה כסף, זה עלה 80 מיליארד, זה פחות מ-80 מיליארד, ותקח את החיות על עצמה בכל התחומים האלה. אני עוד פעם, אנחנו כרופאים, אנחנו נמשיך לעשות את העשייה שלנו ללא שום קשר, נרתמים לעבודה שלנו בכנות ונאמנות. בשעות הבוקר, משש בבוקר, אני נוסע לעבודה, ועד 9 בערב, אני היום חזרתי מוקדם קצת, הייתי אמור לחזור ב-8:30, אני עד 8:30, אבל בגלל מחויבות, ולכן אני מקווה שכולנו ביחד נעבור את המשבר הזה, והאחריות הראשונה היא על משרד הבריאות ועל הממשלה, שאכן תהיה אחראית, תבצע את העבודה שלה באופן אובייקטיבי, ולא להיות קמצן, ויש אפשרות. דרך אגב, הערה, ביטוח לאומי, אני מסכים עם חבר דחיל, אבל יש בביטוח לאומי, יש 170 מיליארד שקל בקופה שלהם, זה הכספים של האזרחים. חוץ מהחוב של המדינה, אולי 250 מיליארד דולר, אבל יש עוד 170 מיליארד שקל בקופה ששייך לאזרחים. לכן יש אפשרות שהממשלה, המדינה תלקח את האחריות, ותיתן לאזרחים כמה שאפשר מהר לעבור את המשבר, לעבור את תקופת המעבר הזה כמה חודשים, ולא יארך עד עוד שנה. אני מודה לכם לכולכם, לכולכן, על היוזמה הזאת, וזה מאוד מרגש, ואני מקווה שהייתי יעיל, אני בטוח שהפגישה הייתה יעילה, ואנשים כבר יודעים ורואים שיש דברים שהם נראים בצורה אחרת, ומה שקשור בעתיד הלאה, ומה אני מוכן גם לרתם בעשייה שאתם עושים, ולהיות שותף איתכם בעשייה הנפלאת שלכם, המוברכת שלכם. תודה רבה לך. תודה לך. אז אי שוויון בין ערבים לישראלים במדינה לא נולד עם משבר הקורונה. אבל בזמני משבר, ההדרה ואי שוויון מתגלים בממדים עצומים.
אנחנו כולחמים לשלום, נפעול יחד ישראלים ופלסטינים להשיג שוויון חברתי ומדינה לכל אזרחיה. אני בעד. לשאוף. אתכם. שוקרן כתיר, יעתיק ולעפי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שוקרן סג'י. אהלן, שרף נפיק. ביי. תודה רבה. ביי. תודה רבה. טוב. יעתיק ולעפי. שוקרן מריד, יא ביי. Bye.